גאולת עם ישראל מהרה. לא לשכוח היום לתת עדיין זכר למחצית השקל. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש. בגמרא במגילה יוד א' פרש רב שהאחשוורוש מלך מעצמו. יש שפרשו לשבח שלא היה אדם חשוב כמו תואר ראוי למלכות, ויש שפרשו לגנאי שלא היה ראוי למלכות, אלא ששילם ממון רב עד ששלט ועמד בראש המלכות. שילם ממון רב. היום אנחנו ראינו גם כן שככה אנשים קונים את המלכות. מיסטר טראמפ בהון העצמי שלו לקח את הנשיאות של ארצות הברית. מיסטר בלומברג לקח את ניו יורק בנייה מושל. שלוש קדנציות עם הרבה כסף. אז גם הוא שילם ממון רב עד ששלט ועמד בראש המלכות. והוסיפו כי בתחילה מלך על שבע מדינות, לאחר מכן מלך על עוד 20 מדינות, ולבסוף מלך על עוד 100 מדינות. נמצא לשיטה זו כי אף שהאחשוורוש היה אדם פחות ומבוזה ולא היה ראוי כל כך למלוך, בכל זאת הועיל ורצה מאוד למלוך, שילם על כך ממון רב עד שמלך. ואומנם בתחילה מלך על כמה מדינות בלבד, אך לאט לאט במשך הזמן מלך על 127 מדינות. בפירוש המיוחס לרמב״ם כתב שהיה אחשוורוש מנחש ולא פסק מלקפות את עצמו עליהם עד שמלך, ואף כשמלך הכביד עולו עליהם והכריחם לקבלו עליהם למלכות. זה החלק לפי הרמב״ם כמו rock and be. למה? לא פסק מלכפות עצמו עליהם עד שמלך. עם הפלאפון. כן? אתם מבינים? אתם מבינים? אנחנו נזה, אתם מבינים? אתם מבינים? וככה כפה את עצמו עליהם עד שהכביד את עולו עליהם והכריחם לקבל עליהם למלכות. ראש עיריית טבריה. טוב, בפרט לדעת הסובר שהאחשוורוש מלך מעצמו, המולך, לא מלך, המולך, הוא המליך את עצמו, המולך. פרש רש"י שלא היה מזרע המלוכה כלל, אמנם יש חולקים, קודם לכן היה שומר הסוסים אצל בלשצר מלך בבל, ומסיר משם את הזבל של הסוסים, רץ לפני מרכבתו, ואמרו שהיה כמו הפרסיים הדומים לדוב שוקק, שאוכלים ושותים כדוב, ובעלי בשר ומגדלים שיער כדוב, והיה גם מלך טיפש. ואחד כזה מלך. Broken be. זאת אומרת, רואים שכוח הרצון הביא אותו למלכות למרות שהסיכויים שואפים לאפס. עשה את כל הקומבינות, לא ויתר, והגיע. מה יש ללמוד מזה? יש ללמוד? בטח שיש ללמוד. יש אגדה נפלאה. מגילה, על המגילה. המגילה מחכימה. שאומרת מכל דבר מה שהיה במגילה, מה יש ללמוד. אז עכשיו אנחנו נלמד מה יש ללמוד. יש ללמוד מכך גם לעבודת השם. זאת אומרת, בבחינת מאויבי תחכמני. אם אדם רואה שהוא בור ועם הארץ, אינו יודע כמעט בתורה,
ובמסכתות השס. אבל אם רוצה להיות תלמיד חכם בשאיפתו גדולה לכך, לא יאמר מה שווה אנוכי. מה לא, אני לא יודע מאומה. אלא ינסה להשקיע כל שביכולתו לקנות לעצמו לפחות מסכת אחת. זהו. ויוותר בעבורה על תענוגות וכדומה. ויתמיד בלימודו להגיע למטרתו. ולפעמים יוותר אפילו על זכויות ממוניות שהיו באפשרותו לקבל. ואפילו ישקיע ממון לקנות לו עזרים שילמד קרוא, אם זה ספרים, אם זה חברותה, מה שצריך. בתחילה ישנן לעצמו אפילו דף אחד. אחר כך פרק אחד. עד שבעזרת השם יקנה מסכת אחת שיודע אותה היטב. מי שזוכר את הסיפור, סיפרתי שאחד למד דף אחד 3 שנים. אדם זוכה אפילו בדף אחד. זה סיפור יפה. אולם אם הוא לא יסתפק בכך, ולא ישקוט על שמריו, אז הוא ימשיך ללמוד עוד מסכת נוספת אחרי שהוא גמר מסכת אחת. ויחזור על המסכת קודמת. כן, דנוך. לעולם חוזרים על משניות שבת וכו'. ובסיעתה דשמיא יעבור ככה ממסכת למסכת עד שירחוש ידיעות במרחבי השס ויעשה תלמיד חכם מובהק. אין יאוש בעולם מבור ועם הארץ. מתי התחיל רבי עקיבא? בגיל 40. יש פה הרבה יותר צעירים. בגיל 40 הוא התחיל ונהיה רבן של כל ישראל. כל תורה שבעל פה שלנו שלו. אז אדם לפעמים משועבד יצר הרע, והוא נעשה עבד לתאוות, וקשה לו מאוד להתגבר על יצרו. אבל מצד שני, עז רצונו להתעלות ולעשות את רצון קונו. יש לו מלחמה בין היצר ליוצר. אם הוא ירבה בלימוד התורה ובלימוד המוסר, יעבוד על מידותיו כדי להתגבר עליהם, זה רק דרך המוסר, תורת המוסר. בראתי יצר הרע, בראתי תורת ולין, אומר החפץ חיים, זה תורת המוסר. איזה תורה מבטל את היצר הרע? תורת המוסר. אז צריך ללמוד תורה ולימוד המוסר כדי לתקן ולהתגבר על המידות. ואף ייתן לעצמו כנסות של ממון כדי להגיע ליעד. סנקציות, כנסות, כלשון רבנו יונה בגרת התשובה עוד זן, בטוב ונכון שיקנוס כל אדם עצמו על כל יום ביום. שיפשע מלכת לבית הכנסת. מי שלא הולך לבית הכנסת ולא מתפלל בציבור ולא מחפש מניין כשר, שייתן לעצמו כנס בכסף. וכתב עוד, ואם יחטא אחד מן החברים או יפשע במצווה, אז יוכיח חברו בטוב ויפה לקנוס כל אחד עצמו בסך ידוע, אם מעט ואם הרבה על אלה. וכן כתב הפלא יועץ בערך גדר, ובסוף ערך סייג, בסוף ערך עצלות, ובערך שבועה, ובערך תשובה, בעוד שיקנוס עצמו לפעמים כשצריך. זה פטנט, אם בן אדם לא מעניש את עצמו, לא כונס את עצמו, אז שום דבר לא יעמיד אותו. ואז אם אדם בעזרת השם יעמול כך שנים, יזכה להיות מלך על כל עבריו וישלוט עליהם, להתנהג כרצון התורה וכרצון הבורא. כמו ששנינו באבות, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. אם אתה רוצה להיות בן חורין מהמידות הרעות, מהתאוות, מכל הדברים שמושך אותך יצר הרע, זה רק על ידי התורה הקדושה. ונתבהר, משום שהתורה בראש מעייניו והיא מושלת עליו,
אז הוא בן חורין אמיתי, מלך על גופו ועבריו. וכך אנחנו רואים במציאות. אנשים שרצו מאוד להשיג דבר רוחני מסוים, כגון ללמד תלמידים, או לפתוח ישיבה וכדומה, אפילו אם בתחילה היה קשה להם, והשיגו רק מעט ממבוקשם, אך על ידי השתדלותם הרבה וההשקעה בזה, במשך הזמן השיגו עוד חלק ממטרתם, עד שזכו לדבר גדול. בדברים גשמיים אין ההשתדלות מוסיפה, אבל בדברים רוחניים זה חובה. כי אף אחד לא עושה לך את המצוות, זה אתה מחויב להשתדל. אבל בעניינים גופניים, גשמיים, השם מזמן לך הכל. הוא זן, הוא מפרנס, הוא מחלקל, הוא הכל. שם אתה יכול למעט. וברוחניות אתה צריך לעמול. אז הנה דוגמה, הרב מפונוביז', זכר צדיק וברכה. אחרי שראה את כל החורבן הגדול שהיה באירופה, שאף להקים ישיבה גדולה בארץ הקודש, לצורך כך בנה בניין גדול, אפילו שבאותו זמן נראה שאין די בחורים שיוכלו לאכלס מקום זה, והרבה לעגו לו, אבל הוא השקיע על כך מרץ וממון, ואפילו שבאמת בתחילה היו שם רק מעט בחורים, אבל במשך הזמן נתווספו עוד בחורים, עד שזכה בסוף לישיבת פונוביז', המעתירה המכילה אלפי בחורים, ומאז עד היום מאות אלפי, ויצאו משם גדולי עולם בתלמוד ובהלכה. זאת אומרת, עם הרצון, אפילו שאין סיכוי לכאורה, אפילו שכולם ילעגו, אפילו שאתה לא מאמין בעצמך, תלמד מהחשוורוש. היה סתום ובלום ופחות ומבוזה ונבזה, וחביבי השקיע, לא מבטר, לא מבטר, ומתוך מיליארדים בני אדם, 127 מדינות, מיליארדים בני אדם, בסוף הוא שלט על כולם. כוח הרצון, טראמפ לא לקח ברצינות כל כך שהוא יהיה נשיא ארצות הברית. זה היה אצלו קוריוז, זה טוב היה לביזנס, ככה, זה פרסום על חשבון זה, מה זה יכול להזיק? בסוף הוא נהיה. לקח את זה בסוף ברצינות, ואתם רואים, הרבה מבזים אותו בעולם, לא מקבלים אותו, אומרים בואי נה, זה פרחח, זה ככה וככה, הוא צוחק על כולם. מי שמדבר, מצייץ לו, קוטל אותו, ממשיך, נלחם בסינים, ברוסים, בזה, עושה מה שהוא רוצה. יושב, חותם, דררם, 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 דררם. מראה לכולם את החתימה, ראיתם? חתמתי, זהו. מי הוא היה אתמול ומה הוא היום? איזה פרשיות יש לו, רחמנא ליצלן, איזה דברים. אבל זה לא משנה, רוצה. באמת, יש לי קלטת, רוצה, רוצה, רוצה. מי שיודע מה זה רצון. אני בהתחלה הייתי רב עם אנשים, ימים, בשביל לשכנע אותם איזה דבר. היום ברוך השם, אתה אומר מילים, עולם ומלואו זז, ימינה ושמאלה וככה. רוצה? כן? רוצה להחזיר בתשובה? לך על זה עד הסוף, הכל תשקיע בזה, את כל המרץ, את כל הזמן. אין דבר כזה לא מצליחים, אין דבר כזה. רוצה ללמוד? אותו דבר. אין דבר כזה, תפוס את הספר ואל תזוז, לך איתו, אל תזוז. ככה זה עובד. כל מה שרוצים, משיגים. אין דבר עומד בפני הרצון. והראיה, מיסטר אחשוורוש, המולך מהודו ועד כוש. אתם שומעים? מהודו ועד כוש. יש על זה דרשה יפה, מה זה מהודו ועד כוש. איי איי איי, בהתחלה הוא בא עם הודו,
בהתחלה הוא בא וליטף אותם בדברים של הוד וכבוד, ואחר כך עשה אותם קוש, עד שהשחירו פניהם מרוב העול והמיסים והארנוניות ומה שעשה להם, השחיל להם את הפנים. בהתחלה גם ליהודים, עשה להם משתה, וזה, כן, בואו תשתו, זה, זה, ואחר כך גזירת מוות. מההודו נהיה קוש. אין לסמוך על כל אלה שמבטיחים הבטחות כמו בבחירות, אנחנו זה ואנחנו זה, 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 גנץ מייסה, כן, כולם מדברים, מדברים, זה מדבר, מדבר, מדבר. אנחנו עשרות שנים פה, כולם מדברים על השלום, ומה אני אמרתי? סלמת. السلام مات ان سلام قلت لكم لا ايه سلامات مات السلام مات متى قلت لكم قبل 10 سنين عاد شبرس حسب شيء مزروح مزرعه تيخون حدث ركبوات من سوريا ومن زي דרך اسرائيل يعبروا اي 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 علماء تصيق איך עובדים על אנשים פעם אחרי פעם, פעם, תלמדו מגילה, תראו מה היה. ככה זה, המנהיגות בעולם, הכל שקר. מקרבים לאדם, איי, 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 אבל אחר כך לא עומדים לו בשעת דוחקו. אין להאמין למלכות. הכל שקר. זה החשוורוש. יכול לחתום ברגע על חסל עם שלם. ואחרי זה חותם לחסל את העם שהיה אמור לחסל. את העם שלו. זה המנהיגים שיש. זה, ככה זה עובד. פעם הם אומרים ככה, אחר כך הם אומרים ככה, פעם אומרים ככה, אחר כך אומרים ככה. תלוי. מה אתה רוצה לשמוע? העיקר תבחר, תצביע בכל... רבי חנניה בן הגשי אומר, עושה גם זמן חוזקות ישראל, נפיק אורמות רצועות, שנה אמרו לדנו שלושות, דיר.